במספר המתים. ליבנו עם איטליה, עם ספרד, עם הקהילות היהודיות שם, עם כל מי שנפגע מהנגיף. אצלנו בישראל יש עלייה מתונה יותר בתחלואה, ואנו עושים הכל כדי שהיא תישאר בשליטה. מדינת ישראל ממשיכה להקדים את רוב רובן של מדינות העולם בצעדים נחושים ואחראים בשיתוף פעולה שלכם, אזרחי ישראל. הערב אני מודיע על שורה של צעדים נוספים שאנחנו נוקטים בצורה מושכלת, מחושבת ואחראית כדי להאט את ההתפשטות של נגיף הקורונה בישראל. הצעד הראשון, הממשלה תאשר הלילה תקנות לשעת חירום שיאפשרו שימוש באמצעים דיגיטליים למלחמה בקורונה. האמצעים הללו יעזרו לנו מאוד לאתר את מיקום הנגיף, מיקום החולים, ולעצור על ידי כך את התפשטות הנגיף. אנחנו דנו אתמול בממשלה במשך 6 שעות בנושא הזה. אני, ואני חייב להגיד, כל השרים, ביקשנו להבטיח פיקוח קפדני על האמצעי הזה, כדי שלא יעשה בו שימוש לרעה. הייעוץ המשפטי נענה לבקשתנו, והערב אנחנו נאשר את השימוש בכלים דיגיטליים לפרק זמן מוגבל של 30 יום. ישראל היא דמוקרטיה, אנחנו חייבים לשמור על האיזון בין זכויות הפרט וצורכי הכלל, ואנו עושים זאת. עכשיו, מעבר לאמצעים הדיגיטליים, אני מודיע הערב על 3 צעדים נוספים בתחום הכלכלה שיהיו תקפים עד תום חג הפסח. אתה יכול להעלות אותם בבקשה? הראשון, אני אומר מראש, לפני שאתם חושבים שיש המשך, אנחנו איננו נועלים את האנשים בבתים, כלומר, אני לא מכריז על הסגר כללי, אני מקווה מאוד שלא נגיע לזה. אנחנו כן נפעיל סגר מקומי במקומות של התפרצות המחלה כדי לשמור על בריאות הציבור. כרגע אני מכריז על 3 דברים. 1. מעבר המגזר הציבורי למתכונת חירום. 2. מעבר המגזר הפרטי למתכונת מצומצמת. ו3. השארת שירותים חיוניים במתכונת מלאה. ראשית, אנחנו מעבירים את המגזר הציבורי לעבודה במתכונת חירום. במתכונת הזו, זו עבודה מצומצמת יותר, יגיעו פחות עובדים למשרדי הממשלה. אפשר להעריך כמה זה יהיה בכל משרד ומשרד, זה משתנה, זה יכול להגיע עד 80%, אבל כל מנכ״ל של משרד ממשלתי יודיע לעובדים במהלך 24 השעות הקרובות מי מהם יגיעו לעבודה, מי מהם יעבדו מהבית, מי יצאו לחופשה. זה ייכנס לתוקף ביום רביעי בבוקר. העובדים שיצאו לחופשה, יצאו לחופשת פסח מוקדמת על חשבון ימי החופשה השנתיים. עכשיו, כל ההנחיה הזאת כוללת, כדי להסיר ספק, היא כוללת גם את השלטון המקומי. שנית, אנחנו מעבירים את המגזר הפרטי למתכונת מצומצמת. העסקים והחברות נדרשים לצמצם את מספר העובדים שנמצאים במקומות העבודה ב-70%. אני מביא את ההחלטה הזאת לממשלה עוד הערב. אפשר לעשות את הצמצום הזה בעבודה במשמרות, בעבודה מהבית או בשיטות אחרות. עכשיו, אני מראש אומר, יהיו התאמות מסוימות בהתאם לתעשיות ספציפיות, והן ייקבעו על ידי אנשי משרד הבריאות ומשרד האוצר במשותף. הדרישה הזאת שלנו איננה מופנית לעסקים של 10 עובדים ומטה, שיכולים לפעול כרגיל, בתנאי שישמרו על כלל ההפרדה של 2 מטר. אני מזכיר לכם את הכלל היסודי הזה. לא מתקהלים יותר מ10 אנשים בחדר, שומרים על מרחק של 2 מטרים בין אדם לאדם. זה המפתח לכל. זה נכון לגבי כל מקום. תשמרו על ההפרדה הזאת. זה נכון גם בתורים. אני רואה תורים מעת לעת לסופרים, לדרייב, לטייקאווי, זה בסדר גמור. אבל תשמרו על הכלל של 2 מטר. תרימו יד, פשוט תפגשו יד של אדם שני, אל תיגעו בה, אתם תדעו, זה המרחק, זה 2 מטר. עכשיו, אני יודע שזו תקופה לא קלה. הרבה אנשים יהיו בבית ולא בעבודה. הרבה אנשים חוששים, הרבה אנשים דואגים, אולי לא יהיה להם מספיק כסף. אנחנו קשובים לכם, ולכן אנחנו מעמידים הערב רשת ביטחון כלכלית לכל אזרחי ישראל, ושר האוצר תכף יציג זאת. שלישית, אנחנו משאירים שירותים חיוניים במתכונת מלאה. שירותים אלה כוללים קודם כל סופרים ומרכולים. אני בכוונה אומר זאת,
משום שאין בעיה של מזון, גם לא לחג. אז אין סיבה לרוץ להתנפל על הסופרים או להתנפל על המדפים, אין שום סיבה. יש מספיק מזון בישראל, וכך גם ימשיך להיות. השירותים החיוניים, כוללים גם את מערכת הבריאות, בתי המרקחת, שירותי ביטחון, משטרה, אבטחה, בנקאות, כספומטים, מוסדות הרווחה, ועוד שירותים חיוניים שמפורטים באתר משרד האוצר. הנה מה שאמרתי בסיכום. הסקטור הציבורי מתכווץ, הסקטור הפרטי מתכווץ, והשירותים החיוניים ממשיכים כפי שהם. ביחס לתחבורה הציבורית, בשלב זה התחבורה הציבורית נמשכת גם ברכבות וגם באוטובוסים, אבל יש שינויים, ואני מבקש מכם לעקוב אחר השינויים הללו, אחר העדכונים, באתר של משרד התחבורה. כמו כן, אנחנו מתגברים את הצוותים הרפואיים שלנו, שעובדים בקו הראשון, כולל במעבדות שלנו. אמש שוחחתי עם פרופסור אלה מנדלסון, שסגניתה במעבדה המרכזית שלנו לנגיפים במשרד הבריאות, סגניתה נדבקה. מכאן אני רוצה לשלוח איחולי החלמה לה, לכל החולים, גם בצוותים הרפואיים, בכלל, כל אזרחי ישראל, ואני מבקש, אני בטוח, שעושים הכל כדי להביא להחלמתם. בימים האלה אני יכול להגיד לכם, אזרחי ישראל, אנחנו לא יכולים להתחבק, אנחנו גם לא יכולים ללחוץ ידיים, אבל אנחנו אוהבים זה את זה, ואנחנו דואגים זה לזה. אני מכיר את העם שלנו. אני מכיר את הכוחות העצומים שטמונים בו. התרגשתי מאוד, עד עומק ליבי, לשמוע על מתנדבים שמביאים סלי מזון לנצרכים עד דלת הבית, לראות חתונות מצומצמות שבהן מלווים את החתן והכלה בשירה מהמרפסות, שירה יפה. והתרגשתי לראות ילדים, נערים ונערות, שמתנדבים להיות שמרטפים של ילדים שהם לא בהכרח מכירים. זו ערבות הדדית במיטבה. השותפות האיתנה בין הממשלה והאזרחים והאחווה העמוקה בתוכנו היא מקור כביר של כוח ורוח במאבק במגפת הקורונה. יחד נעמוד, ויחד, בעזרת השם, ננצח במאבק הזה, גם אם זה ייקח זמן. תודה רבה לכם. תודה, שר האוצר משה כחלון, בבקשה. ערב טוב. לפנינו אתגרים שלא הכרנו בעבר. אתגרים בריאותיים, כלכליים, ממש חסרי תקדים. וכפי שאמר ראש הממשלה, אנחנו עם שיודע להתאחד, יודע לעבור משברים, ועברנו משברים בעבר. יש לנו מערכת בריאות מצוינת, יש לנו כלכלה חזקה ואיתנה, והכי חשוב, יש לנו חוסן ציבורי מהטובים שיש בעולם. אחרי דיונים רבים, וכפי שאמרתי, אתגר לא פשוט, לא הכרנו דבר כזה בעבר, הגענו למספר החלטות וסיכומים עם ראשי הארגונים, הסתדרות, מעסיקים, מגזר עסקי, תעשיינים וארגונים נוספים. וכפי שציין ראש הממשלה, אני רק חוזר ונכנס קצת יותר לפרטים. המגזר הציבורי יפעל במתכונת המותאמת לשעת חירום, שירותים ועובדים חיוניים בלבד ימשיכו לפעול כרגיל. שאר העובדים יצאו לחופשה בתשלום עד לאחר הפסח. זה החלק של המגזר הציבורי. לגבי המגזר העסקי, אנחנו ערים לקשיים ולבעיות שנוצרו עקב המשבר הזה. ואנחנו יודעים שמצפים לו עוד אתגרים נוספים ולא פשוטים. כעת, לגבי השכירים במגזר העסקי, אנשים שיצאו לחל"ת, לחופשה ללא תשלום, שיכול להיות שהמעסיקים יצטרכו אותם בהמשך, כי בכל זאת זה לא יימשך לנצח, לא יודעים כמה זמן זה יימשך, אבל לא יימשך לנצח, הם יקבלו דמי אבטלה בתנאים משופרים. ומה הכוונה לתנאים משופרים? כעת, היום, או עד היום,
על מנת לקבל לזכאות לדמי אבטלה, היית צריך לצבור 12 חודשי עבודה, 12 חודשי עבודה. בגלל המשבר המיוחד הזה, אנחנו מורידים את הזכאות לשישה חודשים. זאת אומרת, אדם שעבד שישה חודשים, זכאי לדמי אבטלה. לגבי עסקים קטנים ועצמאים, מה שעשינו, ככה אנחנו מקדימים את התשלומים לכל הספקים. זאת אומרת, חשבונית מאושרת, מקבלים את הכסף. לא מחכים, לא 100, לא 60, לא 120 ולא 180 יום. מיד יש הנחיה של החשב הכללי להעביר להם את הכסף באופן מיידי, להקל להם את התזרים כמה שרק אפשר. מתן ארכה לכלל העסקים הקטנים בעברת המע"מ לקופת המדינה עד לסוף אפריל. זאת אומרת, זה זז מ-15 למרץ ל-27, ועכשיו הזזנו את זה ל-27 לאפריל, כדי לתת מרווח נשימה, וגם בתקופה הזאת לבדוק מה קורה עם העסקים, ומה קורה גם איתנו, איך אנחנו יכולים להמשיך מכאן. יש לנו גם דחיית תשלומים, תשלומי חובה לעצמאים ועסקים קטנים ובינוניים, לרבות תשלומי ארנונה עסקית. אפשר לדחות את זה בחודש, את הארנונה העסקית, שוב, כדי להקל על התזרים של העסקים. ועיריות, שתהיה להם בעיה, עיריות חלשות, אנחנו כממשלה נעמוד מולם. תשלומי המים אפשר יהיה לדחות. תשלומי הביטוח הלאומי אפשר יהיה לדחות. חברת חשמל, שבדרך כלל פחות גמישה, הפעם היא תגלה גמישות, סיכמנו את זה איתם לגבי אנשים שלא יוכלו לשלם חשמל בגלל המשבר האחרון או משבר הקורונה, וכמובן יפנו וחברת חשמל תבוא לקראתם. בנוסף, יהיה מענק סיוע מיוחד לעצמאים בסך עד 6,000 שקלים. המענק הזה הוא מיועד לעצמאים קטנים מול ההפסדים הצפויים לצערנו בשל הירידה בפעילות המשקית. צעדים אלה לשכירי המגזר הציבורי והפרטי ואוכלוסיות העצמאים נועדה לתת פתרון זמני עד לאחר חג הפסח. בשבועות הקרובים נמשיך לשבת עם ארגוני העובדים ונציגי הסקטור העסקי במטרה לגבש צעדים נוספים. בנוסף ל-8 מיליארד שקלים שעמדנו קרן תזרימית לטובת העסקים הקטנים והבינוניים כדי שיעזרו להם כמובן לעבור את התקופה הזאת, והקרן הזאת, מה שמיוחד בה, חברים, זה העון העצמי או הערבות שצריכים לתת, 10%, בעבר זה היה 25%. המדינה לקחה ערבות עליה של 85%, אותו לווה 10% ועוד 5% הבנקים, ומדובר על הלוואות בין 500,000 ל-10 מיליון שקלים, ואפשר לקחת את זה. אנחנו כל הזמן מדברים עם הבנקים, יש לזה ביקוש, אנחנו מבקשים ללכת, גם הבנקים יבואו לקראת, זה הרבה יותר פשוט, הרבה יותר קל, אמנם זה דורש מספר ימי עסקים, אבל הבנקים ממש קשובים לעניין הזה. כמו כן, אני רוצה להכריז הערב כאן, כי בכוונתי להקצות עוד 5 מיליארד שקלים עבור חבילת צעדים שמטרתם להניע ולהצמיח את המשק. להוסיף עוד 5 מיליארד שקלים למשק כדי להניע מנועי צמיחה, כדי שיוכלו להחיות אותו ולסייע לעסקים הקטנים, הבינוניים, לנוע ולהתקיים. החבילה עצמה, הפרטים, יגובשו בימים הקרובים במטרה להקל על המשק לצלוח את התקופה הקרובה ולצאת ממנה מחוזקים. אני רוצה בהזדמנות הזאת להודות לך, אדוני ראש הממשלה, על שאימצת את התוכנית שלנו, לנגיד בנק ישראל, פרופסור אמיר ירון, על התמיכה, ליושב ראש ההסתדרות, ארנון בר דוד, על השיתוף פעולה והאחריות שגילה, נשיאות המגזר העסקי, לדובי אמיתי, לנשיא התאחדות התעשיינים, רון תומר. האנשים האלה גילו שותפות, אחריות, שיתוף פעולה יוצא מן הכלל לטובת המשק, האזרחים והעובדים במדינת ישראל. הצעדים האלה שמניתי קודם, אלה צעדים שיאפשרו את ייצוב הכלכלה והמשק בזמן הנוכחי, תוך מתן מענה לסחירים ולעצמאים ולמגזר העסקי.
אנחנו במשרד האוצר ובנק ישראל מבצעים מערכות מצב שוטפות, ובהתאם לכך נוקטים צעדים גם מיידיים וגם צעדים שישפיעו על העתיד. אנחנו צריכים לחיות פה, כלכלה שלנו צריכה לחזור ולפרוח, כרגע יש משבר, אבל אנחנו מצפים לימים יותר טובים שבעזרת השם יגיעו. אני רוצה גם להודות לאנשי משרד האוצר, שי בעבד, המנכ״ל, אנשי משרד ראש הממשלה, המועצה הלאומית לכלכלה, מלל, מנכ״ל משרד ראש הממשלה, באמת כל האנשים האלה שעובדים איתנו ועובדים קשה, ביסודיות, במסירות, אני יכול להגיד אפילו מסירות נפש. ואני מאמין, באמת בגלל כל מה שאמרתי, בעזרת השם, נצליח לעבור את התקופה הזאת. תודה רבה.